אין לנו שירי ילדים בבית, הכל זה כאילו, מנו מנו, בואי לפה, יאללה, הביתה, נכון? יאללה, הביתה. זה התחיל מגיל קטן. אבא שלי שאל אותי, נועה, מה את עושה מחר? פתחתי עיתון מעריב לילדים, הייתה איזה כתבה. אמר לי, טוב, דיברתי עם אמא, מעכשיו, פעם בשבוע, את לא הולכת ללימודים. איך אפשר שלא לעוד הפועל? אני פשוט נולדתי כשביתר ירושלים נמצאת לי בתוך הורידים. למה מכבי חיפה? איזשהו ילד בשכונה. הכיר לי אותם. היה פה שחקן כדורסל בשם חוסיין בשוק, הכרתי אותו אישית. אנשים לא קוראים לי ענת, ענת הפועל כפר סבא. הוא סיפר לי שיש לו אח שמשחק בקבוצה שנקראת בשיקטש. בגיל 13, התחלתי לשחק כדורגל, בהמשך הפכתי להיות מאמנת כדורגל. אני מכבי נתניה, יש לי רק קבוצה אחת לגביי. אין לנו צ'אנס לעוד קבוצה אחרת. אין לזה הסבר. אנ לים אז קימסה בואשקה, שזה אומר... אף אחד לא יבין את האהבה הזאת. משחק קודם לכל, לא משנה מה, כל השבוע, כל המשמרות בעבודה. לא תמיד אנשים רואים את זה בעין יפה, שאתה רוצה להתחלף רק בשביל לראות משחק כדורגל. אמר ליגת האלופות, תצחק ככה לשבת בשושו באיזה חדר, בזמן שהאירוע המשפחתי של הבן זוג שלי. בר מצווה לא דוחה כדורגל. אחד הסיבות שאני עדיין לא נשואה זה אהבה שלי לכדורגל. לא כל בחור אצלנו במגזר מקבל את זה, כאילו. זה עם גיל חודש במגרשים, היא לא מכירה משהו אחר. אמא שלה לא לוקחת אותה לג'ימבורי, היא לוקחת אותה למשחקי כדורגל. וזה לא רק כדורגל, זה כדורסל, זה כדוריד, כדורעף, כדורסל נכים, אפילו אתלטיקה. מה, למשל זה שנסעתי לכל המשחקי חוץ בליגה הלאומית, זה נחשב? הייתי בעשרה משחקים, תשעה באנגליה ועוד אחד בפורטוגל. כולם מכירים אותי דרך הכדורגל, תמיד רואים אותי במשחקים, במגרשים. זה אהבה היחידה שלי, עם כל הכבוד לבעלי והמשפחה שלי. לא מעניין אותי מה חושבים, מעניין אותי מה אני חושבת ומה אני רוצה. ברור שאם אנחנו רואות פריט ירוק, לא משנה איזה, אנחנו פשוט קונות. שני קירות מהסלון הם צהובים, אם זה טמי ארבע, אם זה מיקסר. את הבקבוקים הקטנים בסופר, אם יש פקק צהוב, אני לא לוקחת. אין לי שום דבר אדום בארון. אם אני משתמשת בכחול, זה רק אולי שאני רוצה לפעמים שיהיה לי מזל של מכביסט. אני מרגישה שכאישה אני צריכה יותר להתאמץ, כששואלים אותי למה אני אוהדת כדורגל. תמיד הסתכלו על נשים כעל משהו חריג. זה התגובות של גברים בעיקר. לתגובות שלי, למשחק. אם אני צועקת, נגיד, איזה בן זונה אז. כאילו, כל השורות מסביב מסתכלו. גבר יושב על ידי, יגיד את זה, אף אחד לא יסתובב. אני רוצה להרגיש, ושהם ירגישו שזה הכי טבעי שאני אהיה שם. כשאני נמצאת במגרש, גם אני מתנהגת בצורה מאוד מסוימת. זה מקום לבטא, זה מקום להוציא את כל מה שיש בתוך הלב, את כל ה... יש לנו המון נשים במגרש, המון. אין מה להשוות מה שהיה פעם. פעם זה היה קצת יותר פרימיטיבי כזה, בוא נגיד ככה. היום זה קצת פחות, כי יש הרבה יותר נשים בכדורגל, יש הרבה יותר מודעות. גם אצלנו בסכנין, כאילו, יש הרבה בחורות שבאות לראות את הכדורגל. צריכה להיות טריבונה מלאה בנשים, יש בזה משהו מאוד מחזק. במכבי חיפה באמת יש הרבה נשים. לא רק שבאצטדיונים אין שירותי נשים, אין גם מנעולים. גם היה פעם מקרה שפשוט נכנסתי לתא שירותים של הנשים ופשוט יצא משם גבר. אני מהירה, אני אומרת פייר לגבר שאני רואה שנכנס. אני מכירה בערך את כל השדות מסביב להרבה אצטדיונים, שירותים כימיים שבכם לא ידעתי מה זה. פינות החתלה באצטדיונים, בבקשה. אין, לא קיים. כדורגל נשים, מודעה לא יצא לגרות. יש לי איזושהי תחושת בושה בנוגע לכדורגל נשים. דבר שיש סביבו פחות בסטיק שורתי ופחות סיכורים, מן הסתם הוא גם זוכה לפחות תשומת לב. אבל הנה, גם עכשיו הקבוצה שלי ביתר ירושלים פתחו לצורך העניין קבוצת נשים. באופן כללי אני מרגישה שיש שיפור מאוד גדול. סתם לדוגמה, הייתי בגמר גביע המדינה לנשים, מכבי כישרונות חדרה, פשוט הביאו קהל אדיר. כמובן שאני מסתכלת, בטח. יש לנו קבוצת כדורגל נשים, בדיוק לקחה אליפות, קבוצה ממש מעולה, אני זכיתי גם להיות במשחק שלהן. אני לא בטוחה שאנחנו רחוקים מהיום שבו לקבוצות תהיה איזשהו אולי אולטרס. אני עוקבת בעיקר אחרי הליגה האמריקאית, ומן הסתם בקיץ הקרוב ממש אוטוטו יתחיל המונדיאל נשים. זה הולך להיות פשוט מונדיאל מדהים השנה. אני שמחה מאוד שמשחקי המונדיאל ישודרו בארץ. יש תכנון גם לטוס לחצי הגמר, בתקווה שיהיה גם כרטיס לגמר. אנחנו הולכות להרים ערבי צפייה בכל הארץ, ובאמת יהיה אירוע מדהים שבו כולם יזכו לראות את הטורניר המדהים הזה. זה לא משנה גברים או נשים, זה כדורגל.